אתם יודעים, ראיתי חידוש מדהים בשבת. כולם יודעים על, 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 על הפסוק הזה, המרחם על האכזר סופו להתאכזר לרחמן. כן, סוף המרחם, מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. מה פשט הפסוק הזה, יוסי? אם אני מרחם על אדם אכזר, מרוב שהוא יחזב אותי והוא יתאכזר אליי, אותו אחד שריחמתי עליו, מחר יבוא אחד שצריך באמת רחמים, אז אני אתאכזר אליו. זאת אומרת, אני בגלל שנכוויתי מאותו אכזר, אז אני עכשיו מתאכזר למי שצריך באמת לרחם עליו. בגלל שנכוויתי, ריחמתי על האכזרי, אני מתאכזר למי שצריך לרחמים. אבל ראיתי פירוש יפה לזה. והפירוש אומר ככה, המרחם על האכזר, מי זה המרחם על האכזר? אני מרחם על מי? על האכזר. סופו להתאכזר לרחמן. אז מי הרחמן? אני המרחם. למי אני מתאכזר? לעצמי. יש בעולם טבע של אנשים שהם מרחמים על אכזרים, ואז בעצם על מי הוא בעצם מתאכזר? על עצמו. כשאתה מרחם על אכזר, אתה בעצם מתאכזר לעצמך. אני מכיר הרבה, לצערי בדור שלנו, אנשים כפויי טובה. דעו לכם, אחד האנשים שהכי קשה לעשות איתם טובה ולרחם עליהם זה כפויי טובה. למה? בסוף אתה מתאכזר לעצמך. אתה בסוף מגלה שאתה אכזרי על עצמך. אתה על עצמך לא מרחם. למה? בן אדם כפוי טובה, כל מה שלא תעשה לו, כל מה שלא תיתן לו, כל מה שלא תראה לו, כל מה שלא תקנה לו, כל מה שלא תעזור לו, כל מה שלא תייעץ לו, כל מה שלא תתמוך בו, כל מה שלא תהיה שם בשבילו, אם פעם אחת לא עשית לו מספיק, אם פעם אחת החסרת, אם פעם אחת לא עשית את מה שהוא רוצה על מלא, אם פעם אחת עשית קצת פחות, הוא יתאכזר אליך. הוא יגיד לך מילים קשות שתרצה למות מהם. וזה מה שאומר הפסוק. המרחם על האכזר סופו להתאכזר לרחמן. אתה השם. אתה השם שככה אתה מרגיש התאכזרות. אתה התאכזרת לעצמך. תזכרו את זה.